ויכול להיות שאין לי את ההבנה שיש לפסיכולוג, בעצם המחשבה הזו לא מחדירה בי רצון ללמוד. ויכול להיות בלילה שאני משחק עם עצמי, בדמיוני אני כבר מת, אז מה עוד עלול לקרות לי? ומה כבר עלול לקרות לי? מה עוד עלול לקרות לי? ומה כבר עלול לקרות לי? ולעיתים קרובות נדמה לי אני לא פה, אני לא שם, ובברית שלי זורם לא רק חומר אחר במקום דם. אני שומר על ראש פתוח רק שילכו הזיות, ולפעמים אני גומר וככה עצוב לחיות, וככה עצוב לחיות, ככה עצוב לחיות, וככה עצוב לחיות. ככה אסור לחיות, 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 ככה אסור לחיות. Yeah, yeah. וככה אסור לחיות.